בסופו של דבר, אם הם לא יתעשתו, כי דבר אחד שלא יהיה לאף אחד ספק, ושמעתי קצת ספק אצל יותם, אני רוצה להרגיע. להפך, אני רוצה לעורר חרדות אצל הציבור הימני, שיבין מה עושים לו, מתחת לאף. לאף אחד בתוך הממשלה, ואת זה אני אומרת באחריות מלאה, ינון, באחריות מלאה. אין שום בדל של צל, של הבהוב, של ספק שהרפורמה הזו הולכת בפול גז עד הסוף. אנחנו לא ממצמצים. כל הזמן כותבים לי ברשתות, לא להתקפל, לא להתקפל. זה אפילו לא עולה לנו במוח. יריב לוין, הוא באמת תותח על, לא, מגובה ב-100%. לא, הוא רוצה לעשות התדברות. ב-100% בנתניהו, ובכל... אם יש דבר אחד שמשתף בין החרדים, המסורתיים והחרדלים, ואלה עם הכיפות הסרוגות, זה הדבר אחד. רפורמה, עכשיו. לא, אבל אני אגיד לך... שמירות שעות.